פרק ד' וישמעו צרי יהודה ובנימין כי בני הגולה בונים היכל לאדוני אלוהי ישראל. ויגשו אל זרובבל ואל ראשי האבות ויאמרו להם, נבנה עמכם כי ככם נדרוש לאלוהיכם, ולא אנחנו זובחים מימי אסר חדון מלך אשור המעלה אותנו פה. ויאמר להם זרובבל וישוע ושאר ראשי האבות לישראל, לא לכם ולנו לבנות בית לאלוהינו, כי אנחנו יחד נבנה לאדוני אלוהי ישראל, כאשר ציוונו המלך כורש מלך פרס. ויהי עם הארץ מרפים ידי עם יהודה ומבהלים אותם לבנות, וסוחרים עליהם יועצים להפר עצתם כל ימי כורש מלך פרס ועד מלכות דריווש מלך פרס. ובמלכות אחשורוש בתחילת מלכותו כתבו שטנה על יושבי יהודה וירושלים. ובימי ארתחשסתא כתב בשלם מטרדת טוב אל ושאר כנבטיו על ארתחשסתא מלך פרס, וכתב הנשתבן כתוב ארמית ומתורגם ארמית. רחום בעל תאם ושמשי ספרה כתבו איגרה חדה על ירושלם לארתחשסת מלכה כנמה. עדיין רחום בעל תאם ושמשי ספרה ושאר כנבת הון דיניה ואפרסת חיה תרפליה אפרסיה ארכביה בבליה שושם חיה דהיה עלמיה ושאר אומיה דהגלי אסנפר רבה ויקירה והוטב הימו בקריה די שמיריין ושאר עבר נהרה וכענת. דנה פרשגן איגרתה די שלחו עלוהי על ארתחשסת מלכה עבדך אנש עבר נהרה וכענת. ידיע להווה למלכה די יהודיה די סליקו מן לבטח עלינה אתו לירושלם, קרייתה מרדתה ובישתה בניין, ושוריה שכלילו ואושיה יחיתו. כען ידיע להווה למלכה דיהן קרייתה דחתית בני, ושוריה ישתכללון מנדה ולא, והלך לה ינתנון, ואפטוס מלכין תהנזק. כען כל כובל די מלח החלה, מלחנה וערבת מלכה לא אריך לנה למחזה. על דנה שלחנה והודענה למלכה. די יבקר בספר דחרניה די אבהתך ותהשכח בספר דחרניה ותנדע די קרייתה דח קרייה מרדה ומהנזקת מלכין ומדינן ואשתדור עבדין בגבה מן יומת עלמה, על דנה קרייתה דח החרבת. מהודעין אנחנה למלכה, דיהן קרייתה דח תתבנה, ושוריה ישתכללון, לכובל דנה חלק, בעבר נהרה, לא איתי לך. פתגמה שלח מלכה על רחום בעל תאם, ושמשי ספרה ושאר כנבת הון די יתבין בשמריין ושאר עבר נהרה שלם וכעת. נשתבנה די שלחתון עלינה מפרש קרי קדמי ומיני סמטעם ובקרו והשכחו די קרייתה דח מן יומה עלמה על מלכין מתנשאה ומרד ואשתדור מתעבד בה.
ומלכין תקיפין, הבו על ירושלם, ושליטין בכל עבר נהרה, ומידה ולא, והלך מתייהב להון. כען שימו תאם לבטלה גובריה אילך, וקרייתה דח לה תתבנה עד מיני טעמה יתסם. וזהירין הבו שלו למעבד על דנה, למה יסגה חבלה להנזקת מלכין, עדיין מן די פרשגן נשתבנה, די ארתחשסט מלכה קרי, קודם רחום ושמשי, ספרה וכנבת הון עזלו, ובהילו לירושלם על יהודיה, ובטילו המו ואדרע וחייל. בדיין בתלת עבידת בית אלהדי בירושלם, והבת בתלה, עד שנת תרתן למלכות דריווש, מלך פרס.